שכשמדברים באמונה, רבותיי, צריך לדעת שרבים הם המפריעים מאמונה בעולם שלנו. רבים רבים הם המפריעים, רבים רבים הם המכחישים, רבים רבים הם אלה שמנסים להסתיר את אור האמונה. צערנו בדור שלנו, זו מלחמת עולם. הגאון מוילנה כתב, עוד בזמנו, שבזמן המשיח, המלחמה הגדולה, מלחמת גוג ומגוג, בכלל תהיה מלחמת מוחות שינסו לעקור את האמונה מהעם היהודי. אנחנו רואים את זה היום, אחד על אחד. אחד על אחד. שכל אלה שהם יושבים בראש העם, בראש הפירמידה, נחשבים לאנשים החשובים, הם כל אלה אנשים ששונאי דת, שונאי תורה, אנשים שמצדדים בדברים הכי רעים בעולם, בזוגיות של גברים ונשים ומצעדי גאווה ובדברים הכי עזויים שיכולים להיות. יש להם מערכת שיפוט שהשם יעזור וירחם עלינו. עד שהיום כבר רבים מהעם, אפילו כבר חילונים, כבר לא מאמינים במערכת השיפוט, כי זה ניכר לעין. אנשים רואים, אנשים ראו אתמול בלילה מה היה, איך מכים בחרדים, איך... אנשים רואים כבר את השנאה, רבותיי, זה כבר לא, זה לא מוסתר כמו פעם שזה בהסבה, זה כבר גלוי. הולכים לתל אביב, לכל מקום מפוצץ, אנשים, אף אחד לא מקבל כנס ולא דוח ולא מסתכל עליהם, באים לחרדים חרדיות, מפוצצים אותם מכות, על מסכה ועל מה לא. היום הדברים בולטים לעין. יש פה מלחמה על הבית. זה לא סתם שרבי שמעון בר יוחאי אמר על הדור שלנו, דור המשיח, הוא אמר, ויילה, אוי לו למי שיהיה באותו הדור, ויילה למאן דייבה באהו דרה, אוי לו שמי שיהיה באותו הדור, ואשרי מי שיהיה באותו הדור. מה זה, ויו, תחליט, ויו אשרי. אוי לו למי שיהיה באותו הדור ומסכן לא יעמוד בניסיונות, ואשרי מי שיהיה באותו הדור, עם כל הגלים החזקים האלה יעמוד, זה קדוש שיאמר לו.